שמח לבשר שהשלמנו הערב ניסוי מוצלח במערכת נשק חץ-2, בדיוק 20 שנה אחרי שמסרנו אותה לחיל אוויר. מאז שנמסרה לחיל אוויר, המערכת עברה לפחות 4 או 5 שדרוגים משמעותיים, והוכיחה את עצמה הערב באופן משמעותי מול איום ארוך טווח ומהיר. מערכת חץ-2 היא הסוס המרכזי של חיל האוויר היום, ויחד עם חץ-3, שביצע סדרה של 3 ניסויי רות באלסקה בקיץ שעבר, אנחנו משלימים יכולת ייחודית ומצוינת של מדינת ישראל להגנה בפני איומים ארוכי טווח. טיל המטרה שוגר מלב הים התיכון לעבר מדינת ישראל. מקם המערכת עקב אחרי המטרה בדיוק כפי שתכננו, והמיירט יצא לדרכו בדיוק כפי שרצינו. המיירט טס לכיוון המטרה והשמיד אותה באופן מוחלט. הניסוי של היום מדגיש את החשיבות של מערכת נשק חץ ואת היכולת שלה להגן על מדינת ישראל בפני איומים בליסטיים. הניסוי של היום מראה את הביטחון הרב שיש לנו במערכת הזאת לאורך שנים של ניסויים ופעילות מבצעית.